וההורים שואלים, האם הילד או הילדה שלי צריכים בכלל להתכונן לקראת מבחן איתור מחוננים שערך בכיתה ו'? הרי הם כבר מחוננים, הם מאותרים, הם לומדים במסגרת מואצת, אולי עבורם ההכנה מיותרת. והתשובה שלי, שאולי תפתיע אתכם, היא שהם בעיקר צריכים להתכונן. כי עבורם, אם מעבר המבחן הוא מאוד קריטי. אם מעבר המבחן עבורם זה סוג של איזשהו שינוי סדרי עולם. מי שאותרו כבר ולומדים בכיתת מחוננים נמצאים בקבוצת השווים שלהם, נמצאים במקום חברתי מאוד טוב, מאוד חזק, יש להם תחושת שייכות מאוד גדולה לכיתה שלהם. ואז מגיע לנו מבחן אחד, ואומר, אתה כן תמשיך איתנו ואתה לא. ואנחנו לא שוכחים ולו לרגע קט שמדובר בילדות ובילדים. כל ההכנה שלנו היא בגובה העיניים, היא נעימה, היא מעצימה מאוד, היא חיובית והיא עם ערך מוסף מאוד מאוד משמעותי לכל המשתתפות והמשתתפים. אנחנו מזמינים אתכם לרשום את הילדות ואת הילדים לחוגים שלנו, בין אם הם לומדים בכיתת מחוננים ובין אם לא. בין אם הם כבר אותרו בבית ספר יסודי ובין אם הם או שלא אותרו או שבכלל לא ניגשו.